בני ישראל היו עבדים במצרים במשך שנים רבות. המצרים הרשעים התעללו בהם שבעתיים, ולכן השם הביא עליהם 10 מכות. דם הייתה הראשונה במכות, וכל המים הפכו לדם. לא היה למצרים מה לשתות, והשם שילם להם על אכזריותם. זה לא כל כך הזיז לפרעו ולמצרים, ולכן שלח להם השם את מכת הצפרדע. צפרדעים בכל מקום, בפה, במיטות ובתנורים, הם כבר הלכו להשתגע. פרעו כמעט נכנע, אבל בסוף לא, והשם את מכת הכינים הביא. ועליה אמרו החרטומים שלו, אצבע אלוקים היא. המכה הבאה הייתה פלאית, בה תקפו אותם כל חיות הבר. אריות, תנינים, דובים ופילים, מהיער, מהג'ונגל, מהים והמדבר. פרעו עמד בסירובו, ומכת דבר הגיעה לאלתר. במכה זו מתו כל הבהמות, הצון והמקנה שהיו בשדות, ומי שפחד, הכניס לביתו את הבקר. המכה השישית, מכת שכין והבעבועות, פרחו פצעים גדולים על גופם. הכל היה כואב ומלא דלקות, ולא עזרה שום תרופה. במכת ברד, השם השכין שלום בין אש ומים. ירדו כדורי ברד גדולים מן השמיים, שבתוכם התלקחו אש ולהבות, וכך נפגעו האנשים, העצים והבהמות שבשדות. משה רבנו הגיע שוב לפרעו, והמלך הרשע עמד בסירובו. לכן הביא השם עליו חגבים שהגיעו למצרים עם רוח הקדים. כבר לא נותרו ירקות ועשבים, ולאחר שפרעו הודה בחטאו החצוף, התפלל משה רבנו לאלוקים, והרוח תקעה את ההרבה בים סוף. זה כמובן לא מסתיים כאן, וכשפרעו עדיין לא משלח את העם, משה נטע ידו על השמיים, ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים. את החושך היה ניתן למשש, והיהודים יכלו את אוצרות המצרים לחפש. ואז הגיעה מכת בכורות, האחרונה בסדרת 10 המכות. בחצות הבכורות מתו, ואת בני ישראל השם יפלה, ובכל ארץ מצרים הייתה צעקה גדולה. פרעו נכנס, ומיהר את בני ישראל לשלוח. הוא גירש את כולנו מיד מארצו. הבצק של אבותינו לא הספיק לטפוח, ולכן אנו אוכלים בפסח מצות. פרעו התחרט לאחר 3 ימים, ויצא במרדף להחזיר את העבדים. וכשאבותינו על שפת הים היו עומדים, רדפו אחריהם סוסי המצרים. השם הטוב קרא לנו את הים, וחולל לאבותינו ניסים ומופתים, וכשם שהם ראו את המצרים, לא הוסיפו לראותם עוד עד עולם. ומאז את חג המצות אנו חוגגים, ומרבים בסיפור יציאת מצרים, קוראים את ההגדה וארבע כוסות שותים, אוכלים מרור ומספרים על הניסים. השם הוציאנו משעבוד ועבדות, כדי שנקבל את התורה בחירות. אז הר סיני העניו גבה, ועליו ניתנה התורה באהבה.